היי, הסרטון הבא הוא על פונקציה ונגזרתה. בואו נראה את התרגיל. התרגיל הוא TZX פונקציה בעלת נגזרת רציפה מקיימת Z0 שווה מינוס חצי, Z2 שווה פאי מינוס 4 חלקי 8, ואני צריך לחשב את האינטגרל מ-0 עד 2 של Z'X חלקי קוסינוס בריבוע, שתי Z'X ועוד 1 DX. אוקיי, קודם כל בואו נבטיח שהפונקציה פה בפנים היא... שהאינטגרל הזה הוא בכלל קיים, שאת זה אני אעשה על ידי זה שאני אגיד שהפונקציה פה בפנים היא רציפה. למה היא רציפה? כי שימו לב שיש את הנתון ש-ZX היא פונקציה בעלת נגזרת רציפה, מה שאומר שהחלק פה הוא רציף. מה שמבטיח שגם ZX היא פונקציה רציפה, כי הרי אמרנו שהיא גם גזירה אפילו. היא אפילו גזירה ברציפות, אז גם ZX הוא רציף. 2 זה פונקציה גבוהה, היא רציפה. 1 זה פונקציה גבוהה, היא רציפה. קוסינוס זה פונקציה רציפה. וריבוע זה פונקציה רציפה. אז מה יהיה לנו פה? יהיה לנו פה פעולות אלמנטריות של מנה, כפל, חיבור, הרכבה, אחרי זה עוד הרכבה, פעולות אלמנטריות על פונקציות רציפות, ואני רק צריך לתת דגש שהמכנה פה שונה מ-0 כדי לא להרוס את הרציפות, אבל זה נכון, המכנה שונה מ-0. למה הוא שונה מ-0? כי שימו לב שבנקודה 0, הרי ZX הוא מינוס חצי, אז יוצא פה בפנים 0, כן? כי מינוס חצי כפול 2 ועוד 1 זה 0. וכשאני מציב פאי מינוס 4 חלקי 8 פה בפנים, אז שימו לב שאני אכפיל 2 במינוס 4, אז חלקי 8 זה יהיה מינוס 8 חלקי 8, זה ירוק את ה-1 פה, וישאר לי 2 פאי חלקי 8 שזה פאי חלקי 4. אז הערכים פה בפנים, שאני מריץ אותם בין 0 ל-2, הם זזים מ-0 עד פאי חלקי 4, אבל שם אני יודע שהקוסינוס לא מתאפס, הפעם הראשונה שהוא מתאפס אחרי זה זה בפאי חלקי 2, אז בין 0 לפאי חלקי 4 הערכים פה לא יתאפסו, אלה הערכים שאני מקבל שאני מריץ את x בין 0 ל-2. אז המכנה פה לא יתאפס, ולכן הרציפות לא תיארס לי, לכן הדבר כאן בפנים, הפונקציה פה בפנים היא באמת רציפה, ולכן קיים האינטגרל, ועכשיו בואו נחשב אותו. אז אני בא לחשב את האינטגרל המסוים, כשאני בא לחשב אינטגרל מסוים, אני מתחיל באינטגרל הלא מסוים. עכשיו, אני שם לב למשהו מעניין פה. ששתי ZX ועוד 1, הנגזרת של זה, זה בערך Z'X. זה הרי פעמיים Z'X. אז יש לי פה מצב של פונקציה ונגזרתה. אז בואו נעשה את הפונקציה ונגזרתה. נכפיל ב-2 ונחלק ב-2. אבל אני אעשה את זה חכם. אני רוצה לשים את הנגזרתה בצד, שזה יהיה כפול הנגזרתה. זה תמיד הקטע בפונקציה ונגזרתה. אז אני רוצה מצב כזה. מצוין. עכשיו, 2.5 מצמצמים אחד את השני, ולכן לא שיניתי את התרגיל. אבל עכשיו יש לי מצב של 1 חלקי קוסינוס בריבוע פונקציה, כפול הנגזרת של הפונקציה. אבל אני יודע שהאינטגרל של 1 חלקי קוסינוס בריבוע x, זה בדיוק טנגנס, ולכן האינטגרל של 1 חלקי קוסינוס בריבוע f, כפול f טאג זה בדיוק טנגנס f. בסדר? 1 חלקי קוסינוס בריבוע x זה טנגנס x. בנגזרתה, באופי של הנגזרתה, 1 חלקי קוסינוס בריבוע f כפול f טאג זה בדיוק טנגנס f. ולכן תוצאה פה בפנים, צריך לעשות טנגנס f שה-f שלנו זה 2zx ועוד 1. אז הנה שמתי את זה. יפה, תמיד ועוד קבוע כי זה אינטגרל לא מסוים, אבל זה לא מה שהולך להשפיע עלינו, כי עכשיו אני חוזר לאינטגרל המסוים, כן? אז... אני בא לעשות את האינטגרל המסוים, אז איך עושים את זה? לוחסים את האינטגרל הלא מסוים, בלי הקבוע כי לא צריך אותו, ומציבים את הגבולות אינטגרציה, את 2 ו-0. בוא נעשה את זה. אז אני אציב 2 פה ב-x, ואחרי זה אני אפחית, הרי מפחיתים את הגבול התחתון, את ההצבה של 0. מצוין. עכשיו, נזכור ש-z0 ו-z2 נתונים לי, כתובים פה. ובוא נשתמש בזה. אז עכשיו, במקום z2 תציבו פה פאי מינוס 4 חלקי 8, אמרנו, זה יהיה 2π-8 חלקי 8, כי זה בסוף זה יצא פה בפנים, כשעשינו את החישוב של הרציפות ראינו את זה, זה יצא פה בפנים π חלקי 4, ובז0 שנציב זה יצא פה פשוט בסוף 0. גם עשינו את החישוב, זאת אומרת, הנה פה. יפה, עכשיו, טנגנס π חלקי 4 אנחנו יודעים שזה בדיוק 1, וטנגנס 0 אנחנו יודעים שזה בדיוק 0, ולכן התוצאה שלנו היא... בסוף, כן, 1 כפול חצי זה יוצא חצי, אז התוצאה שלנו בסוף זה חצי, וזה רבותיי, מסיים לנו את התרגיל. אז שיהיה הרבה, הרבה, בהצלחה. יאללה, חתכתי.